אנחנו כלי שרת בעולם הזה לאהבה ויצירה ומקוריות ואלוהים, ואנחנו כלי שרת להביא ילדים בעולם שהם אלוהים, אנחנו כלי שרת ליצור מיזמים בעולם שהם אלוהים, אבל הם לא שלנו. אני מאוד לא רגילה להיות בבית, ובמידה מסוימת גם עכשיו אני עדיין קצת מתנהלת כאילו אני לא אמא, ואז אני חוטפת כף על זה של עייפות מטורפת, או אשמה על זה שלא מספיק הייתי בתשומת לב אליו, או משהו כזה, ואני נזכרת שזה כבר לא אותו דבר, ואני לא יכולה להרשות לעצמי קצב כמו שהוא היה, או דברים כאלה. הוא תלוי בי ב-100%, הוא כל שעתיים, שלוש אוכל. טכנית, הוא חייב להיות איתי. אי אפשר כאילו לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. גם אין שוויון באמת, אז בין גברים ונשים. ובעצם זה מייצר מצב שנשים לא באמת יכולות להיות גם 100% בקריירה ו-100% באימות. אפשר לעשות, אפשר שיהיה גם וגם, ואז אתה צריך לקבל את זה שזה אתה פשוט לא בשלמות בכל דבר. לצד זה שאני כמובן מאוהבת בו בטירוף ומשוגעת עליו וכל הקלישאות. זה אפשרי כי אני נושאת אותו איתי, הוא בא איתי לכל מקום, אבל לא בנוכחות מלאה איתו. נוכחות מלאה איתו זה לא לעשות דברים אחרים ולהיות איתו. נוכחות מלאה זה שמלוא הקשב ותשומת הלב בדבר אחד במה שאתה עושה באותו רגע.